היום י"א בחודש תמוז, שנת תשע"ז, החמישי ביולי 2017, אני, סיגל הולצמן, מראיינת את מרג'ה ניסים. מרג'ה נולד בטריפולי שבלוב בשנת 1928. הראיון מטעם יד ושם ונערך בבית העד. בוקר טוב מרג'ה. בוקר טוב. מתחיל בבקשה בבית עורך. אני מבינה שמי 31 אתם חייתם בבנגזי בעצם. בדיוק. איך קראו לאבא זיכרונו לברכה? הרבי יוסף זען. ולאימא? רחל לבית ביטן. אני מבינה שאבא היה רב. כן. ונשלח לבנגזי לצורכי... למלא מקומו של רב אחר שנפטר. מי החליט את זה באמת? יש אינסטנציה גבוהות של רבן. זאת אומרת, הוא היה שייך להנהגה הרוחנית של יהודי לוב, אפשר לומר רבה. נכון, בדיוק. הוא היה לימים, היה רב הראשי. של? של בנגזי. של בנגזי. כן. איפה אבא נולד, אתה יודע, אבא שלך? בטריפולי נולד. בטריפולי. כן, כן. מה אתה יודע על ההורים של אבא, על סבא וסבתא מצד אבא? אני יודע שאבא שלי, הוא לא הכיר את ההורים שלו, הם נפטרו, האבא שלו נפטר כשהוא ילד קטן. הסבא הזה, פיתן, okay. אימץ אותו וחינך אותו ולימד אותו ועשה ממנו רב ונתן את הבת הבכירה שלו. זאת אומרת שבעצם אבא גדל בבית משפחת אימא, אפשר לומר. אז מה אתה יכול לספר לנו על ההורים של אימא? הסבא, איך קראו לו? רבי ציון ביטן. הוא אחד הרבנים הגדולים. בטריפולי. בטריפולי. הוא היה הרב של הרבי... זאת אומרת, הוא חינך... הוא הדריך, לימד, חינך הרבה רבנים בלוב. קובם על ידו. יש לי תמונות שלו שהוא יושב ומלמד בתקופה ההיא. קראו רבי סיון ביטן. מעניין בסוגריים, הסבא שלי נולד בתוניס ונפטר בתוניס, וכל הזמן רצה להגיע לישראל, ומשום מה לא הצליח. אני לא הכרתי אותו אישית, רק הייתה לי תמונה אחת. לימים שבאנו ארצה לפני, לא הרבה זמן, אני אמרתי לילדים שלי, ילדים, הרצון שלי להביא את העצמות שלו לישראל. אבל... של הסבא ביטן. כן. אבל מדינה ערבית, איך אתה יכול להביא אותו? מה פה? מה שם? זה לא פשוט. אבל אמרו, אל תדאג, הוא יהיה פה. הבאנו אותו. הצלחתם? מתי הבאתם אותו? באיזה שנה? לפני 4 או 5 שנים. ממש בקבר... לא מזמן. לא, לא, בקברנו אותו בנתיבות. והיו אלפים בהלוויה של הצמות שלו. הביאו 120 שופרות, תקעו בהם. היה משהו, היו חברי כנסת ורבנים, עיתונאים וצלמים. בקיצור, עשיתי... כן, אני התרגשתי יותר. מפני שהוא הייתי ביתו באוטו כשהביאו אותו, והוא היה ידי ואני... לא חשוב. Okay. כשקברו אותו, אז אמרתי, עשיתי דבר גדול בחיים. מספרים לי שהנכד שלו עבד בסוכנות, וכל פעם שבא לי תוניס מישראל, הוא מתחנה לפנו, קח אותי, קח אותי לירושלים, קח אותי. הוא אמר, אני לא יכול, אתה זקן, אתה פה, נשם, וזה. ואז הנה, מה שהוא לא זכה, נכד דואנין, אז אני זכיתי בזה. תאמר לי, כמה, כמה אחים ואחיות היו לאימא שלך? אימא שלי היה לה אח אחד. כן. וארבע אחיות. ורובם חיו בטריפולי, או עברו גם לבנגזי? לא, אף אחד, רק כולם בטריפולי. כולם נשארו בטריפולי. כן, נכון. ואבא, כמה אחים ואחיות היו לו? אתה פחות יודע על המשפחה של אבא? קשה לי. אני יודע שאמרו איזה בן דוד וזה בן דוד. לא. אוקיי, נשאיר את זה ככה. נעשה את זה ככה. כמה ילדים אתם הייתם במשפחה? היינו 11. 11 ילדים? 11 ילדים. ברשותך, אתה יכול למנות את כולם לפי הסדר? ודאי.
רובינה, אברהם, בובה, דינה, יוסף, מיליה, שושנה, שלום, ניסים, דוד ורינה. אז אתה היית בין הקטנים של המשפחה. נכון מאוד, בין הקטנים של המשפחה. מה שרציתי להגיד לך, זה לא היה אידיליה לחיות לפני המלחמה, זה לא... היו ריחות כאלה שמשהו ממשמש ובא. א', קשה להשיג פרודוקטים, קשה להשיג קמח, קשה להשיג לחם. הרבה דברים היה קשה להגיע, זה היה הכל בניגוד לחוק, שלם יותר תשיג. שינת הייתה שנאה של היהודים, שנאו את היהודים. אתה מדבר עכשיו על החיים בבנגזי? לפני המלחמה. אבל אתה מדבר על בנגזי, נכון? כן, כן. אז רגע, בוא נעשה את זה מסודר. כן. איפה גרתם בבנגזי? גרנו בהתחלה, ביום הראשון, גרנו ברחוב, אותו דבר, רחוב סידי סעיד. בקצה של אחד, ועברנו לרחוב אחר בשנת 35, הייתי בן 7, גריביל, קוראים לזה, גריביל. אחר כך עברנו, חזרנו לרחוב סידי סעיד, אבל אז קנינו בית שלם. האזור הזה זה היה הרובע היהודי, האזור היהודי? בדרך כלל, בארצות ערב, אין אזור ממש פרופר יהודים. תמיד יש איזה ערבים. היהודים היו מפוזרים? כן, מפוזרים, ביניהם ערבים או נוצרים או קופטים או יוונים. מי היו השכנים שלכם? ברחוב הזה, נגיד. ברחוב השני, מכל הצדדים היו יהודים. יהודים. כן. אבל הייתם גם במגע עם הערבים שם? קשה להגיד שמגע, מילה מגע, זה לא, א', גבר לא יכול להיכנס לבית של ערבים. זה אסור, זה טבו. אם רואים גבר עונה נכנס לשם, זה אסון. לא נכנסים. מה גם שאצל ההורים כבר ידוע שלא להיכנס לא לבתים של המוסלמים, לא של הנוצרים. היו כאלה שהתחברו בקלות עם שכנות יותר קרובה וצפודה, כן, נכנסו אלה לאלה, אבל ההלכה אומרת לא להתערב, כי יש מה שנקרא עניין של חיתון בערבים, מכיר את הילדה וזה, מפתה אותה, לוקח אותה וזה, זה נקרא חיתון, כן. מה אבא שלך עשה? אבא שלך באמת שימש קרב? ודאי. ומי שילם לו? הקהילה? איך זה הלך? שאלה טובה. הקהילה היא מימנה בתי ספר, בתי כנסת, רבנות, למשל בתי קברות, חברה קדישה. זה בדרך כלל ממס שהטילו על היהודים. זאת אומרת, כל בן אדם בקהילה שילם משהו? בדיוק. ועם זה עשו מה שהקהילה בדיוק, צריכה? בדיוק, נכון. לימים, לשנים, הממשלה הכירה והתחילה לממן חלק גדול מצידה, הממשלה האיטלקית. המשכורות גם כן הגיעו מהממשלה. אבא שלך היה ראש קהילת בנגזי? הרב הראשי בקהילת בנגזי? בדיוק. גם לפני המלחמה? ודאי. מה זה אומר להיות הרב הראשי בקהילת בנגזי? מה היה תחת אחריותו וסמכותו? אתה יודע? תראה, יש עניין נישואים וגירושים וירושות. הוא היה מחתן? כן, בטח, יש. ירושות, סכסוכים בין יהודים ובין עצמם. זאת אומרת, היו באים אליו לדין תורה, מה שנקרא? בוודאי, בוודאי. הוא מזמין אותם, הם מסתכסכים, קורא לשליח את השמה, קוראים להם, וברים. האם מקרה, איזה מקרה אחד שזה נזכרתי, שהוא היה מספר לי עליו, הייתה אישה שבגדה בבעלה. והיא לא הודתה. רצו לדעת, אם היא תודה, אז יגרשו אותה. היא התעקשה לא להודות. הוא אמר לה,
רגע, תגידי, זה פעם אחת או יותר? תגיד איך את האמת, זה פעם אחת, מה זה מספיק? זה ההצלחה שלו, יעני, כדי יוצאים ממנה את העניין הזה. כמובן שטיפלו ביתומים. יתומים, מה עושים יתומים? זה לא ביטוח לאומי, וזה, זה דאגו ליתומים. איך טיפלו? הקימו בית יתומים? לא בית יתומים, מימנו להם, דאגו להם לירושות, שלא יסדרו אותם, שתהיה חלוקה שווה שלי, זה הקהילה, זה קהילה. דאגו לקהילה. קהילה זה כמו מדינה קטנה, נכון? בדיוק, ממש. בדיוק. אבא היה מן הסתם הסמכות הרוחנית. כן. היה גם מה שנקרא פרנס, מישהו שהתעסק עם כל שאר הדברים של הקהילה. כן. פרנסים. זה בין, ראש הקהילה. ראש הקהילה, סליחה. ראש הקהילה היה אחד, קוראים לו רנטו תשובה. הוא היה מתעסק בינינו לבין השלטונות. מייצג את הקהילה מול... מול השלטונות, אם יש בעיות, עניינים זה... לצורך כל... העניין, השלטון האיטלקי באותן שנים. בדיוק. Okay. יש לפעמים כל מיני צרות, צרות, גזירות, שהוא קופץ הראשון ככה ללם. אתה בתור ילד היית גאה להיות הבן של הרב? היה לך מעמד בין שאר הילדים? או שזה לא, לא כל כך שינה? לא הייתי אומר, לא הייתי אומר. א', הייתי מוגבל. למה הייתם? בשל הייתי בנו של רב. תן לך דוגמה, היה לי חוף של זונות. אסור לי לעבור משם. ללכת לים בשבת, אסור ללכת לים. אנחנו למדנו שני בתי ספר. בית ספר ממשלתי איטלקי בבוקר, בית ספר יהודי אחר הצהריים. ככה ש... לא היה לך הרבה זמן גם. לא למשחק, לא... מה שילד חופשי נהנה, אבל בעצם ככה כל ילדים. לא הייתי אומר, למשל, דוגמה, חג. יושבים בחג, יושבים לאכול. אצל אבא שלי באים לבקר אלה ואלה ואלה, וכל אחד מקבלים אותו יפה, ואני אגיד מחכה לאכול. את שואלת שאלה, בסדר, אני עונה לך בדיוק. זה מעניין. לא התגאיתי בזה של... זה לא נקרא להתגאות. אפשר להגיד אפילו שגודל המעמד קצת הכביד עליך, היית צריך לייצג בכבוד את המשפחה. בדיוק. ולפעמים סתם רצית להשתולל כמו ילד. רציתי, אבל לא יכולתי. אבל לא יכולת? לא, אבא שלי גם הוא לקה בעיניים שלו, לא ראה כמעט כלום, והיה תופס אותי בשבת, הוא היה גם דרשן בבית הכנסת, היה קורא לי או לאח שלי או לאח אחר, שאנחנו נקרא באוזנו את הספר מסוים שהוא בחר, כשאני רואה שהוא עצם את העיניים ונרדם, ברחתי, כי אני לא הבנתי מה שקראתי, אבל השתחררתי, מה שנקרא. המילה השתחררתי זה מתאימה. כי אני לא הבנתי את זה, זה היה לטובתו, הוא רצה את זה. כמובן שצריך לקום בסליחות 40 יום בשנה, בשעה 3:30, 4 בבוקר, שאתה עייף, לא כל כך טוב. הולכים, זה מחייב. הרבה דברים מחייב, אבל לא הייתי אומר שאני רציתי להיות כמו אחרים. זה עניין של הרגל, מסגרת, כך. תאמר לי, איזה שפה דיברו בבית שלך? מה היא שפת אמך? ערבית. ערבית יהודית. מה זה ערבית יהודית? כמו יידיש וגרמנית. גרמנית זה גרמנית, יידיש זה ברוכנדויטש. אומרים, הגרמנית מקולקלת. נכון. את יודעת יידיש? קצת. אני מדבר יידיש. איך אתה, מאיפה אתה מדבר יידיש? אני מדבר מצוין. איך למדת? איפה למדת יידיש? לא רק יידיש, אבל לא חשוב. שבע ספרות. אוקיי. אז אתה אומר ערבית מקולקלת זאת הייתה? לא ערבית מקולקלת. אמרתי לגבי יידיש. שזאת גרמנית מקולקלת. ערבית למשל, האות תו נשמעת שונה מה שהערבי אומר. האות קוף נשמעת שונה, את כבר רואה שזה יהודי שמדבר. בית יש הרבה מילים יהודיות. שהוכנסו לתוך השפה. כמו ביידיש, אכלה,
הקהל אחוס, זה, זה, זה דברים כאלה שאופיינים לשפה העברית. כן, היהודי דיבר אחרת מאשר הערבים. אני מבינה שבבית הספר אתם למדתם באיטלקית. כן, נכון. זאת אומרת שאיטלקית זאת שפה כשהיית קצת יותר גדול, גם כן שלטת בה. כן, בוודאי. אנחנו למדנו, מה שרציתי להגיד לך, על המלחמה והספיחים של המלחמה, בית ספר איטלקי היה רחוק מהאיפה שאני גרתי, וכשהייתי צריך ללכת בבוקר לחוף שם, בדרך קיבלתי את המנה שלי, כל יהודי קיבל מנה מכות עם מקלות וזה, והגענו לשם לפעמים בלי ספרים, בלי תיק, עם פצעים. מצד מי זה היה? האיטלקים. האיטלקים שבדרך. אתה מדבר על אוכלוסייה איטלקית או חיילים איטלקים? לא, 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 ילדים. ילדים. הייתה שם ממש אוכלוסייה איטלקית? בטח, 20, יותר מה שיודעים. מתוך 4,000 יהודים שם היו 20,000 האיטלקים. האיטלקים היו איטלקים שהגיעו מאיטליה? כן, מוסוליני הביא אותם, מוסוליני הביא אותם מאיטליה, כמו התנחלויות האלה. אתה בעצם כילד גדל תחת שלטון איטלקי. נכון. ובאותם שנים אנחנו יודעים שגם הייתה חקיקה אנטי-יהודית ליהודי איטליה במסגרת המדיניות הפשיסטית. בדיוק. זאת אומרת ש... זה כבר עם הבית ספר, עם החנויות יהודים שחייבו... אבל זה טיפה יותר מאוחר, כבר יותר קרוב למלחמה. בוא נדבר קצת על התקופה היותר מוקדמת. ברשותך. בוא תספר לי איך בית של רב, איך עושים למשל פסח בבית כזה? מה זה אומר? בוא תתאר לנו את הכל. זה עולם. עולם ומלואו. זה מתחיל לי מהסיוד של הבית כולו. ולצבוע. כל שנה צברו לפני החג? כן, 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 כל שנה. לקחת את הצמר מהמזרונים ולפתוח אותם ולהביא אותו לשפת הים, ולחוץ אותו ולייבש אותו ולחזור אותו בחזרה, ולתפור לחזרה. זה לקחת את כל הכלים. אם יש, בדרך כלל יהודים שיש להם מצב כלכלי טוב, יש לו כלים מיוחדים לפסח. גם לנו יש מקום רק לפסח. אנחנו לא הולכים לגעיל, מה שנקרא בעברית, להכניס לתוך חבית של מים מותחים ולהוציא. מי שאין לו, הלך להגעיל את הכלים שלו. ניקיון הבית, זה אלפבטה של כל... מי עזר לאימאי בניקיון? החיות. הבנות? בנות, 6 בנות. אפרופו, הייתה לי אחות שהיא ילדה יחד עם אמא שלי. כלומר, היא הביאה ילדים, ואימא המשיכה להביא ילדים. האחות שלי הקטנה, קראו לה, האחיינים שלה יותר גדולים ממנה, דודה, כשהם יותר מבוגרים ממנה. זה ככה, זה לא... אבל היא נשארה בטריפולי, ואנחנו נשארנו, ירדנו לבנגאז. תאמר לי, פסח. יש גם, חוץ מבני המשפחה, הייתה משפחה גדולה, יש גם עוד אורחים שבאים לסדר? לא, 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 לא. אתם זה אתם. כל אחד, משפחה גדולה, זה לא, זה קורה למשל חתן וכלה שהם לבד, מצטרפים לאח וזה, אבל משפחה בלי עין הרע, בלי עין הרע, 11 ילדים עם ילדים שלהם. מה נהגתם לאכול בפסח? היו מאכלים מיוחדים? קודם כל, הספרדים, גם לפי הרמב״ם, מותרנו לאכול אורז. האשכנזים לא. הם אכלו את אשכנזיה, כן, השם שלך, אשכנזי. אכלו תפוחי אדמה במקום זה, זה, זה לא. אבל בפירוש, כתוב 5 מיני דגן, אסור לאכול בפסח. אורז הוא לא נחשב מין דגן. ואז אנחנו אכלנו את זה. לא מזמן קראתי ספר רמב״ם שם כתוב למה ואיך ממנו ומה ועשו ממנו אפילו לחם מהאורז הזה למרות שלא טעים כמו שזה
ככה שמבחינה זאת, אם לא אכלנו לחם עם המצות, חיכינו עד הזמן שאפשר, שמותר לאכול. היו מאכלים, מה להגיד לך, את לא יודעת מה המאכלים, להגיד לך שמות, מטריפריטנט, תמר, לחם. האוכל מיוחד, כן, חיפשו משהו לעשות הכי טוב שיש, הכי טעים שיש. תגיד, וכשהיה חג או שבת, מה עם הבית ספר האיטלקי? אתם יכולתם לא לבוא? אין דבר כזה. קודם כל, המילה כזאת היא לא ללכת להתפלל או לא ללכת לבית ספר, לא מופיע במילון שלנו. לא מופיע. אז איך עשיתם בשבת? הלכתם לבית ספר בשבת? לא, יהודים לא. בסוף עשו להם, הקימו להם בית ספר יהודי ממש. רק ליהודים. אבל עוד כשהיית בבית ספר איטלקי, בשבת לא הלכת לבית ספר ובחג לא. לא, לא, לא. בכיתה שלך היו עוד ילדים יהודים בבית הספר איטלקי? כן, יהודים וגם גויים. גויים הכוונה איטלקים. הערבים למדו במקומות אחרים? נכון, ערבים לאכול. איך זה שהיהודים למדו בבתי ספר איטלקים והערבים לא? הם קראו לנו European type. וזה נייטיבס. הערבים היו נייטיבס. האמת היא שמה שמחריד אצלנו כשהיינו בית ספר איטלקי, שבזמן שבבוקר שנכנסה המורה או המורה, לקום כולם ולהתפלל. להתפלל לישו, צלב מול, אבי מריה, כמעט ולמדנו את זה. ואנחנו כל כך לא רצינו, אבל אי אפשר לסרב לזה. צריך לעמוד, להוריד את הכובע, ככה זה אצלהם, ולשמוע את כל לפחות לשמוע את כל התפילה. למרות שהמורה או המורה הם ידעו שאתם ילדים יהודים? ודאי, ודאי. ובכל זאת הכריחו אתכם להשתתף במעמד הזה? כן, כן, כן. זה הדבר הלא סימפטי. לא יכול להיות שאיטלקי יעמוד ויהודי יושב. זה גם לא נראה. תגיד לי, אתה אומר שאחר הצהריים היית הולך לבית ספר יהודי. יהודי. מה זה היה, כמו תלמוד תורה כזה? גם תלמוד תורה, גם למדנו עברית, וגם חומש, רש"י, גמרא. ממש לימודי קודש. לימודי קודש, כן, כן. אז מתי היה לך זמן קצת לשחק? קצת להשתולל. אין דבר כזה. לא היה זמן. ואין במילון כזה. כל היום למדת? כן, את צריך להכין שיעורים גם. את מבינה, ואם זה שבת, את חושבת שזה זמן, שבת הולכים יותר לבית כנסת, קשה ללמוד, לקרוא בשביל אבא, להכין לדרשה. אין מושג כזה חופש. אני אמרתי פעם בטלוויזיה, לא הייתה לי ילדות. אני שומע על ילדים בכל המעללים שלהם, בבילויים, וזה וזה. אין, לא היה דבר. בילדות שלך, האם אימא שלך הייתה לה קצת, חוץ מהחיות, הייתה לה עזרה בבית? אמרתי, לא, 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 לא. הייתה כובסת או משהו כזה שהייתה מגיעה? הייתה, רגע, למשל, הייתה אישה מקומית שהיא לקחה את הצמר לים לחבס אותו, לרחוץ אותו. או מחצלאות, או שטיחים. זה עבודת חוץ, עשו את זה שם. למשל, לסייד, זה הביאו פועל, שהוא סייד וסייד. יתר דברים זה... זאת אומרת, רק העבודות הקשות הביאו כביסה מישהו שזה. כביסה וגיהוץ וניקיון, הכל זה... אתה סיפרת קודם שדיברנו קצת על הקהילה. אמרת, למשל, הקהילה דואגת ליתומים. כן. מן הסתם היו גם בקהילה משפחות עניות. הקהילה גם עוזרת לעניים, הייתה ערבות הדדית בקהילה, אתה יודע איך זה התנהל? בפועל אני לא יודע, אני יודע באופן כללי שכן. לא הפקירו אותם, לא, מכמה סיבות. אם בנות למשל, אם יפקירו אותם, אז אפשר בקלות, קחו אותם ערבים. דאגו להם לשמור עליהם. לשים אותם את המשפחה ההגונה שתשבור, לטפל בזה. נמצאו אנשים שיש להם היכולת לעשות את זה.
למשל, ההבדל בין בנגזי וטריפולי, בטריפולי היו יותר יהודים מאשר בנגזי, שם יותר עניים בטריפולי. בטריפולי היו יותר עניים? עניים. ה-20% העשירים של טריפולי פרנסו את ה-80% העניים. 20% העשירים של טריפולי פרנסו את ה-80% העניים שם. והיו כל מיני שיטות, למשל אדם שרצה לשחוט פרה, רוצה לשלם מס, גבילה קוראים לזה. הוא יצר יין, אז הוא משלם מס על היין הזה. הטילו מיסים כאלה כבדים, חוץ מזה היו באים לעשירים, אתה תיתן השנה 100,000 שקל, דוגמן, יותר שקלים. יכול להיות, תיזהר, יש לנו שתי רשימות, רשימה של אלה שמקבלים ורשימה שנותנים. אתה רוצה רשימה שנייה? זאת אומרת, ככה הדברים התנהלו. או, בכל דרך שהיא אתה חייב להשתתף, אבל יודעים שהוא יכול. והיו כאלה עשירים. הכל יחסים, מה זה עשירים, לא כמו אלה בארץ, מיליארדרים, אבל בכל זאת, כן. במה עסקו רוב יהודי בנגזי? מה? מה עסקו רוב יהודי בנגזי? מסחר. לא היו בתי חרושת. מסחר, תיווך, עניינים. למשל, עבוד כמו צורפות, כמו חייטים, בעלי מקצוע, נגרות, דברים כאלה. אבל סוחרים, אמרתי לך, היה שוק אחד כולו של יהודים, כמעט כולו של יהודים. אפרופו, אני נזכר במקום הזה, קוראים לו סוחר דלם. ואני הייתי ילד והתחברתי, זה סיפור ארוך ומסובך קצת, עם הגרמנים. אתה כבר מדבר על המלחמה? כן. אז בוא נתקדם רגע מבחינה כרונולוגית ונדבר באמת יותר על השנים הקריטיות. כשהלכנו לבית ספר של יהודים, עברנו שכונות של מוסלמים. משם קיבלנו מכות מהילדים מוסלמים. זאת אומרת, אתה מדבר על אנטישמיות גם מצד האיטלקים וגם מצד הערבים. ודאי, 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 ודאי. אנחנו ציינתי את זה שאתם חיים תחת שלטון איטלקים, חקיקה אנטי-יהודית, כמו באיטליה, פשיסטית. אני מדברת על השלטון האיטלקי כמובן. בעצם מלחמת העולם השנייה פרצה ב-39, 40-41 האנגלים ונלחמים מול הגרמנים והאיטלקים, בבנגזי יש קרבות. אתה זוכר את התקופה הזאת כשזה מתחיל? התקופה הזאת לא נמחית מהראש שלי. זה עוד לפני המחנה. לפני המחנה. היו 5 כיבושים. קודם היו איטלקים, האנגלים כבשו, אחר כך הגרמנים ואיטלקים כבשו חזרה, עוד פעם האנגלים כבשו. העיר שלנו עברה מיד ליד 5 פעמים. אתם הייתם פרו-אנגלים? או שאתם לא כל כך, לא לקחתם צד? קשה לי לענות לך עכשיו, כי איך זה אז? אבל תקשי לי, מזה תביני לבד. כשהאנגלים יצאו אחריהם הרבה יהודים ברחו למצרים ולישראל. האח הגדול ביותר במשפחה שלי הוא גם ברח. עם האנגלים? עם האנגלים. בנסיגה השנייה רצה אח שני, השני שלי לברוח, ולא הספיק. הוא ברח בשלישית. בקיצור, האיטלקים נכנסו לבתים של יהודים עם רובים, וחיפשו את אח שלי. שמענו שהוא עזר לאנגלי. מה זה עזר? התפרנס. הוא ידע אנגלית,
בעירייה, בממשלה, רצו מי שידע את השפה שלהם, האנגלים. קראו לכל המשפחה לחצר, ראו אותם, קיבלו אליו את הרובה. הייתה לאחות, זכרונה לברכה, קראו לה מיליה. היא רצה ותפסה את הקנה של הרובה אל החומון הזה שלה, שלא יפגע באח שלה. עד כדי כך. כשאיטלקים ראו שהיא מוכרחת את עצמה, זה מהמקרה הזה היא חלתה, התנפחו לה הרגליים ומתה. לא הרבה זמן. כנראה קיבלה שוק רציני, הייתה מוכנה למות, רק שלא אח שלה. כמובן שגם האח שלי ברח. אני נשארתי הילד הקטן הגדול. פירוש, בנות לא נחשבות, הן לא הולכות החוצה לעבוד. ואני הפכתי להיות המפגנת של המשפחה. אבי היה לא ראה טוב, ולא הייתה קהילה ולא רבנות, הכל הרוס. הכל התפרק. הכל התפרק. כל פעם שהבית נהרס, וזה יצאנו לכפרים ערבים לחושות. מתי? בהפצצות? בטח. מקום הראשון זה קוראים לו קוויפיה. הרבה יהודים הלכו שם, לקחו להם חושות כאלה, לחשמל, למים, לשירותים. ושם היינו תקופה מסוימת. זה מחוץ לבנגזי, המקום הזה? 12 קילומטר מבנגזי. לא היה אוטובוסים או כרכרות ברגל. אחר כך חזרנו לעיר, כשנכבשה על ידי אנגלים, חשבנו סוף הסוף. שוב עוד הייתה נסיגה, אז שוב הלכנו לחפש מקום אחר, קראו לו סלאווי. גם ככפר ערבי, מרחק 9 קילומטר מהעיר. בכל פעם שבורחים צריך לקחת דברים, צריך להתארגן. דברים מינימליים, דברים מינימליים. שם, בזמן המלחמה, מה שאני לא יכול לשכוח ולא יודע להסביר לאחרים, לא היה רגע של שקט, לא רגע של מנוחה. כל הזמן האווירונים חגו למעלה ויזרקו פצצות, פצצות, פצצות. עד כמה אתם הבנתם מה קורה בעצם באירופה? כן. אתם הבנתם שהאיטלקים הם בעלי ברית של הגרמנים? כן. אתם כן. ידעתם שהגרמנים רודפים יהודים, כן, או שזה לא היה כל כך ברור? לא, שמענו אפילו... את לא יודעת גרמנית, נכון? מה שמעתם? בוא תסביר. שאלתי, אני... כשלא היה מה לאכול, בסוגריים, לא, חנויות לא היו, הכל הרוס. יהודי לא יכול ללכת לשום מקום. א', כשיצאו אנגלים, ובאו איטלקים, או יותר נכון, כשבאו אנגלים, הכסף האיטלקי לא שווה גרוש, את לא יכולה לקרות שום דבר. ויצאו ובאו איטלקים, הכסף האנגלי לא שווה כלום. בקיצור, א', אין בנמצא, הכל הרוס, וכסף שלך הוא לא כסף. עזוב אותי, תשיג את מאיפה שתשיג. אני, הילד הקטן הזה, הייתי כנראה יותר ככה, ראיתי חיילים גרמנים. היו לוקחים מחוץ לעיר, היו שטחים כאלה שהביאו את השיירה שלהם, פיזרו אותה, עכשיו אוכלים. מביאים להם אוכל, חיכיתי שגמרו לאכול, לקחתי את הפרוסות שזרקו אותם או רצו לזרוק אותם, הבאתי אותם הביתה, מזה חיינו. זאת אומרת, אתה מחפש את הבסיסים של הגרמניים? עכשיו. כדי להשיג קצת אוכל. בדיוק. הגרמנים ממש נכנסו גם לבנגזי, לעיר? וכבשו אותה. אתה מדבר, אנחנו מדברים על כיבוש גרמני-איטלקי, זה היה קצת מעורבב. כן. אתה מדבר עכשיו כבר על 43, על מתי אתה מדבר? על 40.
על 40. כן, כן. אני למדתי את השפה הגרמנית, כי הייתי, תמיד הייתי מחובר אליהם כדי להשיג משהו, סוכר, קמח, משהו, להביא את זה הביתה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ממש רעב באותה תקופה. מה זה רעב? זה לא מילה. אז הגרמנים, בנוסף לכל הדברים האלה, הקימו שלט, כמו מנקות עושות בית החולים, שלט כזה. כן. בכניסה לשוק, בגרמנית, יודן גשפט קאופן פבוטן. זאת אומרת, יש חנויות של יהודים, קנייה אסורה. אתה ראית דבר כזה. ואני שואל אותם, שמעתי ששם הורגים יהודים בגרמניה, בפולין. הם אומרים, הם היו שפיונאז', שפיונאז' בוגדים, הם היו קפיטליסטים. הם ראו בהם אנשים עם מלוא כסף, אז שנו אותם, לכן הרגו אותם. ככה אמרו לך, גרמנים לבנגזי? ככה, במילים אלו. הם ידעו שאתה ילד יהודי? ודאי. אפשר היה לראות לפי המראה החיצוני שלך? אני, ודאי, מה קרה לך? ודאי שידעו. ודאי שידעו. מי, לקחו אותנו מחנה ריכוז, מה, לקחו גויים? לא, אבל כשאתה בא בתור ילד לבד שם לחפש אוכל, הם יודעים שאתה יהודי? דרך אגב, יש לי פה תמונה שאני בין הגרמנים האלה. יש לי פה תמונה. איך הגיעה אליי התמונה? אחי, זכרנו ברכה, הוא היה מסתובב בעולם, תעסיק פה. הגיע לגרמניה, וישבו באיזשהו מקום, אז אמרו לאח שלי, אנחנו היינו בבנגזי, במלחמה. היינו חיילים. הראו לו תמונות. הוא ראה תמונה, שאני מופיע בה. הוא חטף את זה. הוא נקרא התמונה לשתיים, אפילו אני תיקנתי אותה. הוא כל כך, הוא ראה, זה אח שלי. ושם מופיע אני עם חיילים ורמאכט. זה לא חיילים נאצים שבאו... זה החיילים של הצבא הגרמני. בדיוק. רומל וכל זה. יש לי פה תמונה. שהיא חשובה לאין ארוך התמונה הזאת. תכף נצלם. איבן. עכשיו... אתה יודע, אני חייבת לציין משהו. כשאנחנו מראיינים יהודים מאירופה, אז בדרך כלל כשמדברים על האיטלקים דווקא, הרבה יהודים מספרים שאם מישהו עזר להם, זה היו דווקא חיילים איטלקים שהיו פחות אכזריים מהגרמנים, פחות אכזריים מעמים אחרים. ואני מבינה שבבנגזי אתם לא הרגשתם את זה, אתם לא הרגשתם סימפתיה מהחיילים האיטלקים. מה פתאום, ההפך, איזה שבאו להרוג את אח שלי, זה איטלקים. זה איטלקים. בטח. היה ביזה. הלכו ובזזו חנויות של יהודים. מי, האיטלקים? האיטלקים והערבים ביחד, איתם. כל זה בשנים האלה לפני ג'אדו. לפני ג'אדו, בטח. לפני ג'אדו. היו גם החרמות רכוש רסמיות? ביקשו מיהודים למסור זה וזה? זה היה בטוניס, לא בבנגזי. אצלכם זה לא היה? לא, הם לקחו מה שבא ליד, לקחו. פשוט לקחו, שדדו רכוש. לקחו, לקחו. היו דברים שבתור יהודים היה אסור לכם לעשות? איזה חוקים היו נגד היהודים שאתה יודע? לא, לא זוכר. אתה לא זוכר ממש חוקים. לא, הייתי ילד גם לא. אתם לא הלכתם עם טלאי צהוב או משהו כזה? לא, לא, זה אצל הגרמנים. זה לא היה בכזאת רמה. לא, לא, בטוניס כן היה. אתה סיפרת קודם שעוד לפני המלחמה אתם סבלתם מאנטישמיות מהאוכלוסייה האיטלקית. נכון. האם גם האוכלוסייה הערבית? בוודאי. זאת אומרת, האנטישמיות הייתה כל הזמן, לפני ובזמן המלחמה? אני אתן לך דוגמה. כשילד יהודי הוכה, עד זוב דם, הפילו אותו למטה, נתנו לו מכות. עובר איזה אחד מכובד ערבי, הוא אומר, מה אתם עושים לו? מה הם עונים לו? ומה הוא אומר להם? הילד היהודי הזה הוא כלל את מוחמד. אז אם ככה תוסיפו לו.
זה המילים האלה אומר לך די הרבה. השתמשו במושגים דתיים כאילו מוחמד הוא מעל אלוהים. הוא יכול להגיד 1,000 פעם בדקה אללה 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 ומוחמד, לא. הוא כילל את מה יהודי, כאילו מוחמד, וואו וואו וואו, בקושי נושם היהודי. יהודי לא היה מעז לעשות כזה לא, דבר. לא, מה פתאום, אפילו לא בחלום, אפילו בחלום לא. איך דבר, אבל זה עילה, זה סיבה, זה תירוץ. גלות, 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 גלות. מאוד מזכיר מה שיהודי אירופה מספרים, שם האשימו אותם שהם רצחו את ישו, פה אתה אומר מאשימים את היהודים שהם מקללים את מוחמד. זה לא היה גן עדן שם, שלא יספרו בפרשת השבוע, שבוע, שבוע. זכרנו את הדגה במצרים, כאילו באו איתנו את משה רבינו, מה עשית לנו, לקחת אותנו, מכרנו אבטיחים, מכרנו לפנים, לאן לקחת אותנו? למות במדבר. אותו דבר, אנשים כאלה. אני לא מתגעגע לאותו מקום אפילו לא לרגע אחד, לא אפילו לא לרגע אחד. אתה סיפרת קודם באמת על הסיפור עם, עם החייל האיטלקי שרוצה להרוג את אח שלך, הוא מאשים אותו שהוא שיתף פעולה עם האנגלים, ואנחנו יודעים שבעצם בגדול קהילת בנגזי הוא אשמה בשיתוף פעולה עם האנגלים. דרך אגב, איזה נתינות הייתה לכם? אתה יודע, הייתה לכם נתינות איטלקית? לובית. הייתה לכם נתינות לובית? לובית. לא איטלקית, לא אנגלית. היו כאלה אשתי למשל אנגלית. נתינות אנגלית. הנתינות היא נרכשה על ידי הקונסול. בא הקונסול הוא מי שרוצה לקבל נתינות כזאת, יקבל. אז לכם הייתה נתינות לובית? לובית, כן. אתה יודע אם היה איזשהו שלב שהיה לכם איזה מפקד כללי או רישום של כל היהודים של הקהילה? האם הייתה דרישה כזאת מצד האיטלקים או מצד הגרמנים? לצערי הרב, האיטלקים והגרמנים רצו לדעת איפה כל יהודי נמצא, איפה הוא גר. הם באו לוועד הקהילה, וועד הקהילה התחמקו מהם כל פעם, מחר, מוחרתיים, בעוד שבוע, עוד שבועיים. הם ביקשו רשימת כתובות, מה שנקרא? בדיוק. קם יהודי אחד, מקומי, אמר להם, אני אסדר לכם. קראו לו דוחה דואני, מודחי דואני. כנראה את העשירים השאיר כנראה שילמו לו. לא הכניס אותם לרשימה? לא. ואחרים, לימים אחרי שעליתי ארצה נודע לי שגם המשפחה שלי לא הייתה אמורה ללכת לשם. אלא אבא אמר, לקחו כל היהודים בלי רב. אני נמצא פה וכל הרבנים נשארו פה, אני לא מסכים, אני רוצה להצטרף. שלא יישארו בלי רב. זאת אומרת, בזמן רישום היהודים, אתה אומר, המשפחות העשירות לא נכללו בתוך הרשימה, והרבנים הגדולים גם לא, וגם אתם לא, אבל אבא, אתה מדבר כבר על הגירוש לג'אדו. כן. בדיוק. ג'אדו. תכף, עוד שנייה לפני ג'אדו, תכף נגיע לג'אדו. אתה אומר שבכל אותה תקופה של הקרבות בין האנגלים לאיטלקים, הנסיגות והכיבוש החוזר, יש בעיית פרנסה מאוד קשה. בדיוק. המטבע כבר לא שווה כלום. נכון. מלחמה, יש מחסור כללי לכולם. נכון מאוד. ואתה מוצא את עצמך כמפרנס יחידי של המשפחה. בדיוק. בעצם אבא כבר מבוגר, נכון, האחים ברחו. נכון. איך אתה עושה את זה? אתה היית ילד שאנחנו דיברנו קודם, אתה היית רגיל ללמוד כל היום, מהבוקר עד הלילה. קשה. פתאום אתה צריך... זה הגורל, זה המזל, זה המציאות. מה עשית? איך הסתדרת? איך מצאת פתרון? זה לא חיפש, זה לא פתרון ולא... פתרון אפשר בתרגיל, במתמטיקה, לחפש פתרון בזה. אבל המציאות הכריחה אותי. באדם רעב רוצה לאכול, אדם עייף רוצה לנוח. זה דבר מעובר מאליו.
התחברתי לאנגלים, התחברתי לגרמנים. אני דיברתי טוב מאוד גרמנית. מה זאת יודעת לדבר גרמנית? שאני יושב איתם. ככה? בתור ילד, למדת? כן. קלטת את השפה? כן, קלטתי. יידיש אני מדבר, איך זה? רומנית, אנגלית. יש לך כישרון כנראה לשפות. כן. התחברתי וזה עזר לי מאוד מאוד. זאת אומרת שפעם אתה משיג אוכל מהגרמנים ופעם אתה משיג אוכל מהאנגלים? בדיוק. לפי מה שיש? בדיוק. היה גרמני אחד מעניין, מבוגר, שהוא אמר לי, תחכה לי פה באיזשהו מקום שלא יראו אותך, ואלי מביא לי שק של קמח. מה הוא מצא בי, מה אני מזכיר לו לבן שלו או משהו? הוא ידע שמשפחה שלי רעבה, יעני שלא יראו אותי, וזה גרמני. זאת אומרת, דווקא חייל גרמני עוזר לך. את האמת לומר אותה. האמת לומר אותה. אם אנחנו מדברים על שנת 42, אתם כבר מתחילים לשמוע שיהודי אירופה נרצחים בשיטתיות, שקורה שם משהו נוראי, או שזה לא ברור? יש לי הרגשה שהם ואנחנו לא היה לנו קשר. הכוונה הם, זה לא קרובי משפחה, זה לא דודים או משהו, קהילה. אנחנו מאוד קרובים לקהילה בתוך עצמה, אבל הם קצת אחר. אבל הגיעו שמועות שקורה שם משהו מאוד לא טוב לגבי היהדות? כן, כן, הגיע אלינו הדבר הזה. זאת אומרת, אתם הבנתם שאתם... אנחנו ברגע שאמרו לנו לעלות למכוניות, למסעיות. אבל עוד לפני שאמרו לכם. היו מחשבות שיכול לקרות משהו מאוד לא טוב? כן, בהחלט. כן, בהחלט. עצם הדבר הזה, ברגע שאמרו לנו לעלות על מסעית, ידענו, ואני מראה לך פה ספר. רק השם של הספר, הוא יגיד לך הרבה מאוד. אבל אנחנו נכנסים מדבר לדבר, ואני לא יכול להראות את זה. אנחנו בסוף נצלם את כל התמונות ותסביר. אז בעצם אפשר להגיד ש-141 כבר גרמנים ממש מסתובבים בבנגזי. אמרתי לה, זה לא נאצים. כן, הוורמאכט. הוורמאכט. הם התעסקו במלחמה. אבל אמרתי לך כאלה שזה קראו לזה פנג'נדרמרי, זה שוטרים צבאיים. הם העמידו את השלט ועמדו על יד השלט להזהיר את החיילים שלא ייכנסו לשוק של היהודים. זה כבר אחד הסימנים הטובים ש... זאת אומרת, כשאתם רואים את השלט הזה, זה כבר מעורר עניינים. זה קו אדום. כן, אבל לא ראינו, הכוונה עדיין לא נאצים. נאצים באים במטרה אחת, לקחת יהודים, לגמור, לחסל אותם. פה הם היו התעסקו במלחמה בעיקר. תראה מה שזוכר ילד. איך אתה הרגשת עם זה שאין יותר בית ספר? אין בית ספר איטלקי, אין בית ספר יהודי, הלימודים נפסקו בבת אחת, או שזה היה בהדרגה? שהפסקתם ללמוד. הפסקנו ללמוד, הפסקנו להתפלל, הפסקנו הרבה דברים. הפסקנו. כן, גם לבית כנסת לא הולכים יותר? נכון. למה? כי אי אפשר, סכנת נפשות. פשוט מצד האוכלוסייה המקומית? לא, מהפצצות מלמעלה. בלי הפסק, בלי הפסק. ברגע ששמעת... החזקת הראש, את בסדר, יש הכל בסדר. זה רק ככה. בהתחלת המלחמה, הסתתנו מתחת לשולחן, חשבנו שיציל אותנו. אחר כך הלכנו לבית כנסת, אמרנו שם לא הפציצו. אחר כך באה הפצצות תבערה. זה אסון בינלאומי. שנזרק בתים של עדות המזרח, יש חצר מתחת כיפת השמיים, ומסביב חדרים. יורד
פצצה כזאת מתפוצצת, מעבירה גיצים לכל מקום, זה מין זפת שחור, נדבק ובוער ומבעיר את הכל סביב, ואת לא יודעת מאיפה לצאת, מאיפה את רואה ורק צעקות. היו הרבה פגיעות בנפש בקהילה היהודית מהפצצות? לא הייתי אומר. יהודים מצליחים להיזהר, להסתתר. כן, לברוח, לברוח. למקומות כאלה ש... בוא נדבר כבר באמת על הגירוש לג'אדו. מתי אתם מגורשים לג'אדו? מחנה הסגר? כן. בוא נאמר שאנחנו היינו המשלוח האחרון לג'אדו. לפנינו היו הרבה משלוחים. בן כמה אתה היית אז? 14. בן 14. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 1942. בדיוק. ואתה אומר שהגירוש קשור באופן ישיר לרישום שהיה קודם, לרישום היהודים. שהביא אותו יהודי. ככה הכינו את הגירוש הזה. כן. ואבא מתנדב? שוב, אני מדגיש, הכל נודע לי. אחר כך. הרבה שנים אחר כך. הזעזוע הנפשי הגדול ביותר של כל המשפחה, שאנחנו יצאנו מבית הכנסת עם הבגדים של שבת, עם הטלית, מחכנו למסעית, היהודי הזה תעלו, שבת, תעלו! הוא חייך ככה, תעלו! נותן פקודות. ואיך נבוא לרב להגיד תעלה בשבת, אבל יכולים להגיד לא. אם אני מתחיל להגיד על ג'אדו, נסענו... מי זה נסענו? גם אמא הייתה? כולם, כל המשפחה. כל המשפחה. לא בגדים, לא מזרון, לא כיסא, לא בטח. לא הספקתם לארוז שום דבר לקחת? שום, מה זה, זה... וככה? ובגדי שבת? קודם כל היינו בחושות. לקחו אותנו מהחושות, לא מהעיר, איפה שהכל היה שם. מהחושות, דברים המינימליים שיכול להיות. מה שאני לא אשכח לעולמים, 5 ימים, 5 לילות, לשבת ולשכב על פלטפורמה ברזל, מתכת. לא כיסאות, לא קריות, לא מזרון, לא ספסלים. כמה ג'אדו זה רחוק מבנגזי? מאמא מיה. זה ממש בתוך המדבר שמה? בתוך המדבר. כן, וזה מסעיות כאלה, טרנטות כולם. 5 ימים לקח להגיע? כן. נתנו לכם בדרך אוכל, מים, משהו? אני זוכר שהכרנו למקום שם יהודים... ראו אותנו מיהודים מקומיים באיזשהו מקום קרא לו גריאן, בדרך למחנה ריכוז, אז הביאו לנו לחם לתת לנו לאכול. עברנו כפרים של הערבים, זרקו עלינו עגבניות רקובות. המדבר שם הוא מיושב? זאת אומרת, איך זה מבחינה גיאוגרפית? אתה מתחיל לנסוע בתוך המדבר ויש כפרים קטנים בדרך? כמעט ולא. יש כמה מנקודות כאלה, אבל זה ערים קטנות, אבל לא... אין שם יהודים, בקיצור. יש שם ערבים. הכל ערבים. זה ערבים, ערבים לובים. זה ערבים שונים מערבים מתוניס, למשל? אני לא יודע מה זה ערבי של תוניס. ערבים זה ערבים, לא חשוב. אוקיי. אומרים, הטוניזאים הם מרוקאים, הם כל כך דבוקים לערבים מקומיים. הם היו רוצים לחזור לשם. היה להם טוב. תיירות למרוקו של המרוקאים, משהו. מתגעגעים כל הזמן למקום, אנחנו לא. יש ממש באמת הבדל מאוד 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 גדול. כן. בין מרוקאים, טוניסאים ולובים. נכון. אתם כנראה סבלתם הרבה יותר מהאנטישמיות שם בלוב, והם פחות סבלו. הם, המלך היה מיודד, המלך חסן של המרוקאים,
היה מעודד עם הקהילה היהודית. הם בירכו אותו בבית הכנסת, וזה יעשה רושם גדול מאוד. אבל יהודי אחד אצלנו בבית הכנסת, לא תלה את השם שלו, לא נעים, הייתה הגבלה להוציא כסף, כמה אפשר להוציא כסף ממרוקו. היה יהודי אחד מרוקאי, היה לו הרבה כסף. אמר לשותף שלו, עשה לי טובה, קח את הכסף שלי, תעביר אותו לצרפת. לך מותר, לי אסור. מה אמר לו הערבי? אם תיתן לי את אשתך, אני אביא לך את הכסף. מה אתה אומרת? בוא נחזור אליכם. אתם מוצאים את עצמכם עם בגדי שבת, אתה אומר, בתוך מסעית, 5 ימים בדרך. ידעתם לאן לוקחים אתכם? לא. לא אמרו. מי לקח אתכם? מי היה הנהג, למשל? לא היה איטלקי? זה היו איטלקים שלקחו אתכם? או גרמנים? לא, לא גרמנים, זה איטלקים. זה לפי מצוות היה גרמנים, כמובן. לפי המצוות זה גרמנים. ברור, במצוות הגרמנים, אבל טכנית האיטלקים לוקחים אתכם. כן, כן, כן. אתם מגיעים לג'אדו, תתאר לי את המקום. א', קשה לך להבין, שמחתי להגיע. למה? אגב, ככה בלי כל הזמן. הדרך הייתה נוראית. נוראית, נוראית זה לא מילה, נוראית. סוף סמו הגענו, הרוב יכול לרדת, להסתובב. המחנה היה סגור. שמירה מסביב. מי שמר? חיילים. איטלקים. איטלקים וגם מקומיים, ערבים. וגם ערבים. את... כן. נכנסנו בפנים, אז השער נסגר ואנחנו בפנים. שם היו ביתנים. ביתנים גדולים שהכילו כל ביתן 300 איש. והיו צריפים כאלה? לא. מה זה היה עשוי? זה ביתן של צבא בריטי, איטלקי בהתחלה. אולם ענק כזה עם גג פח, פלטה רצפה בטון, עם חלונות. לקחו, משכו חבלים לאורך ולרוחב, עשו, יצרו משבצות. כל משבצה, משבצת, זה משפחה אחת. במעבר באמצע, פה משפחה, כאן משפחה, שם משפחה, ושמו סמיכות כדי להבדיל ביניהם, שאלה לא יראו את אלה, פשוט. כאילו פרטיות. כאילו פרטיות. בעצם אין שם הפרדה בין נשים לגברים, אלא כל משפחה נמצאת יחד, במשבצת שלה. מה זה משבצת? מאיזה גודל בערך? 2 על 2. זהו. ומה יש במשבצת? יש שם מיטות? יש משהו? טלוויזיה יש. איזה שאלות את שואלת. מה יש במשבצת? רצפה. רצפה. אנחנו קיבלנו חדר. לכבוד אבא נתנו לו חדר. לכבוד זה שאבא רב. כן, נתנו לו חדר. שהוא היה חדר בתוך חדר, כוונה היינו צריכים לדרוך על ילדים ישנים כדי להגיע לחדר שלנו. אבל זה לא מעלה ולא מוריד. מה שכן, אחת ליום עברו אנשים מתנדבים שהטילו עליהם את התפקיד עם סלסלה והיו בה לחמים בגודל כזה, הנה בדיוק כאלה. עם חריץ באמצע, עם קמח כבד כזה, לא טריה, נחמניה. נתנו, שברו את זה לשניים, אתה, זה חלק שלה, זה ל-24 שעות. זה האוכל היחיד שחילקו? אז למשל מי שיש לו ילדים, הוא לא הספיק לאכול. כי הילד הרעב, צריך לתת עוד שלו, וככה אימא. ילדים מצאו כל הזמן לאכול.
את לא יכולה לאכול ולהשאיר ילד רעב. ככה מתו לנו מאות. ממש הייתה תמותה מרעב? מרעב. אפשר היה איכשהו לקנות מזון איפה? מערבים? אה, מי יכול לצאת? הם לא הגיעו לגדר, לא היו איזה כפרים ליד? רגע, רגע, מי שקנה מערבי, אז הוא סיכן את עצמו. כי זה היה אסור. זה אסור בהחלט. אני שמעתי שהערבים לא רצו כסף, לא ידעו מה זה ערך כסף. הערבים כאלה, נטיבס כאלה, מפגרים מאוד. הם רצו מכנסיים, חולצה, משהו. להחליף דברים. להחליף במשהו, אבל זה סיכון. ממש סיכון. אם תעשה דבר כזה, לקחת אחריות על עצמך. לא נתנו לעשות דבר. מה היו חוקי המחנה? גברים היו צריכים לסחוב אבנים מצד הזה לצד הזה. עבודת כפייה? כן. ללא מטרה? לא מטרה. אתה גם השתתפת בזה? הייתי ילד. היית קטן מדי בשביל זה. היו שם גם עבודות עם תועלת, עם משהו, או שהכל היה ככה סתם? ניקיון, ניקיון. אני חליתי שם. תלקת ריאות, לקחו אותי לבית החולים. איפה היה בית החולים? חכי. לקרוא לזה בית החולים, זה בחלום. פשוט בידוד, לקחו יהודי חולה, החיק אותו מהבריאים ושם אותו שם, גוסס עד שהוא מת ולקחו אותו. לא רופא, לא אחות, לא קדחת. אז הייתי לילה אחד עם קבוצת אנשים חולים גוססים. הפחד שלי לראות זה כפה, לשמוע אותם, איך שהם צועקים, מצורכים וזה. פתחתי את החלון, ברחתי וחזרתי למקום שלי עם המחלה. לא יכולתי לעמוד בזה. להגיד שבית חולים, המילה בית חולים, זה לא בית חולים, זה פשוט לבודד את הבן אדם מהמקום של הבריאים, להביא אותו לשם. טוב. אז אתה אומר שאתה עם דלקת ריאות, אתה יוצא נקרא לזה חדר חולים או מרפאה או איך שקראו לזה, מבין שמשם לא תבוא ישועה, חוזר למשפחה חולה. לא היו תרופות, לא היה כלום. או שאפשר היה לעשות היה, משהו. האמת שיש תרופות של סבתא. עשו לי מין, נקרא לזה עוגה, וזה עוגה, זה לא מתוק, זה משהו טיגון עם ביצים, עם איזה עשבים מסוימים. עשה דבר כזה, ואפשר להגיד שעבריתי. יצאת מזה. יצאתי מזה. אבל היו אחרים שלא יצאו מזה. ודאי. האם קברו אותם קבורה יהודית שם? איך עשו? זה היה על הר גבוה, וצריך לרדת למטה, למטה, למטה. שם גילו קברים יהודים מלפני אלפי שנים. זאת אומרת, היה שם יישוב יהודי פעם? כן. מה שרציתי להגיד לך, מרוב מיטות וחולשות, לא היה כבר הגן המצב שלא היה מי שיקח את המת לקבור אותו. אז מה עשו? כשיום אחד מפקד המחנה קרא לכולם להיות במרכז המחנה. מפקד המחנה האיטלקי? האיטלקי. להתרכז במרכז המחנה, נתן נאום שאני לא הבנתי אותו, כי לא, אני לא נחשב אחד מאלה, לקחו גברים, אני הייתי ילד אז. נודע לנו אחר כך שמסעיות עמדו בחוץ למחנה כדי להוביל אותנו 3 קילומטר יותר רחוק לבור ענק. היו אמורים לרצוח את כולכם? כן, הנה יש פה. אחר כך אנחנו נצלם את זה.
מפקד המחנה שאל את הפירר, את המנהיג הפשיסטי בניטו מוסוליני, הוא היה הכל יכול, מה לעשות עם היהודים האלה? המילים שאמר לו, החזיר לו, למפקד המחנה, זה השם של הספר. הרוג את כולם, באיטלקית. בא להרוג את כולם. אלא מה קרה? באותו רגע, באותו זמן, שכנסו את הכל, מוכנים ליציאה, קיבל טלפון, תברחו כמה שאתם יכולים. האנגלים כבשו את כל האזור. התקדמו אנגלים וכבשו כל האזור, אז האיטלקים קיבלו הוראה לעזוב הכל ולברוח, להגיע לאיטליה באיזשהו דרך, לא לצרפת ולא לתוניס. אנחנו מדברים על תחילת 43, בדיוק. שם סוף המלחמה, ב-43 אנחנו כבר חזרנו הביתה. יש לי תמונה מאוד מזעזעת. אחרי כל זה, נכנסה שיירה של משאיות עם מזון. שיירה אנגלית? כן, עם מזון. התחילו לפרוק את המזון למרכז המחנה. וכולם התקהלו, רצו כולם לראות. לחם לבן, שוקולד עם ריבות, עניינים זה. התנפלות. אז האנשים בין הקהל אומרים, כבוד הרב, תגיד להם אסור, זה לא קשר, אסור, זה לא קשר. ואני עמדתי על יד אבא, אבא לא הגיב. אנשים התנפלו על האוכל. היו כאלה שלא קמו. הם לא היו רגילים לאכול כל כך הרבה. לא קמו. הקיבה שלהם לא עמדה בזה. זה גם סיפורים שאנחנו שומעים מהמחנות באירופה, שדווקא אחרי השחרור אנשים מתו מהמזון. זהו. זה כל התמונות האלה, זה לא רק תמונות, זה גם רגשות, זה פצע פתוח. זה לא עוזק שום דבר. תאמר לי, אנחנו תכף נדבר על השחרור, אבל כשאתם עדיין במחנה, אבא בתור רב, בתור סמכות רוחנית, הוא מארגן שם קצת תפילות? בטח, לא היה. מה אבא? לא, לקחו אנשים, רבאים כאלה, מלמדים כאלה, רכזו את הילדים באיזשהו מקום, נתנו להם קצת פה, קצת שם, כן, כדי לשמור על הכחלת. מנסים ללמד קצת את הילדים ולשמור אותם באיזה מסגרת. כן, אבא שלי בעיקר, הוא עודד את האנשים, עודד אותם. הוא אמר פעם אחת שכולם שמעו, רבותיי, אם המסעיות האלה שהביאו אותנו, יחזירו אותנו. זה היה בשבילם, רב, הוא היה צדיק גדול, דבר כאילו מן השמיים. הוא אומר דברים שחייבים להתקיים. זה מה שעודד אותם. הרב צריך לעודד אנשים אפילו בצרה כזאת. האם חגים, שבתות, ניסו לעשות משהו בג'אדו? היה אפשר לעשות משהו? מה אצלך? אני אגיד לך מה. יום אחד בבית הכנסת, אבא שלי זכרו. היה שם בית כנסת בג'אדו? מה זה בית כנסת? זה פינה. פינה שהחליט ששם תצפו למיליאן. אמר לי, ניסים, היום אתה עולה לתורה. מה, אבא? אתה בר מצווה. שכחו, עשו לי לעשות בר מצווה. שכחו לעשות לי. מרוב תלאות וצרות ורדיפות ומה שלא תרצי. עליתי, לא מסיבה, לא תפילין, לא שוק הדחת, לא שום דבר. שמה בג'אדו? כן. מה, מי? היה לכם ספר תורה שם דרך אגב? כן, הבאתם איתכם ספר? כן. אז זאת הבר מצווה שלך הייתה? בדיוק. וכשאח שלי יותר קטן, עשו לו בר מצווה, אז אני
מה לא עשיתי בשבילו במקום שאני לא זכיתי לפחות הוא יהיה. זה כבר אחרי השחרור, כמובן. תאמר לי, אתה העלית ככה את עניין הכשרות, האם לא מוציאים צו ש... צו הלכה שפיקוח נפש ואפשר לאכול הכל? לא, אין דבר כזה. אין דבר כזה? אין דבר כזה לעולמים. אין דבר, מבחינת דת אין מה לדבר. זה לא כמו באירופה, קצת פה, קצת שם. לא, אין דבר כזה. אין דבר כזה, אפילו בחלום לא. כיפור זה כיפור, ושבת זה שבת, וכשרות זה כשרות. אפילו במחשבה אפילו לא. האם היו אנשים שם שפשוט איבדו את שפיות דעתם, שהשתגרו, מה שנקרא? היו כאלה שמתו, לא שפיר. מתו. מי שחזר משם, אז הוא בריא. כמה זמן הייתם שם בג'אדו בסך הכל? אנחנו שנה. שנה? היו כאלה יותר משנתיים אפילו. מה אתה זוכר מאימא באותה שנה? אימא שלך. אמא שלי היא בת של רב גדול, ציון ביטן. היא אהבה את אבא, היא הביאה ילדים כמה שהוא רצה, היא חינכה אותם. איך היא הסתדרה בתנאים הקשים במחנה? היה גם מאוד צפוף, אני מבינה, אין פרטיות. איך היא הסתדרה, אמא? מה נגיד לה? קודם כל, הבנים הגדולים ברחו. בת אחת נשואה, זה עם המשפחה שלה, עוד בת אחת נשואה, זה בפינה שלה, נשארנו קומץ. הזאת שנפטרה, שבאו להרוג את אחי, והיא כיוונה את הזה, גם היא נפטרה שם בבנגזי, בחושות האלה. נשארנו שלושה בנים ושתי בנות. ככה שזה, וישנו לרצפה. חמישה ילדים. רעבים. איך אימא עומדת בזה? תתפלא. אני מבינה שלפני זה אתם הייתם משפחה מאוד מאוד מכובדת. אבא הרב של הקהילה, נציגים מכל מיני קהילות יהודיות גם באירופה מגיעים אליכם הביתה. הרבה כבוד. הרבה... פתאום אתם מוצאים את עצמכם ככה, זרוקים בג'אדו הזה. אב ובנו הלכו לטייל בשדה קמה של שעורים. ואומר, אבא אומר לבן, בני, איזה ים של זהב, אתה רואה? מה, אבא, אני לא רואה, אני מרגיש את הקוצים ברגליים. את מבינה עכשיו? אבא שלך היה חייב להחזיק את עצמו לא רק למען המשפחה, אלא גם למען הקהילה. בדיוק. יש לו אחריות מאוד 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 כבדה. אני זוכר פעם אחת, והיה מאוד מכובד. הבית שלנו, שגם קומה למעלה, כשהיו פצצות, הקיר של צד אחד נפל על הבית של השכן. הבית נהרס כולו, גם של השכן. אני רואה את אבא שלי מסכן, עם הלבוש המסורתי שלו, לוקח אבן אבן מהשכן כדי לשחרר לו שיוכל להסתובב בבית. עד כדי כך, ריבונו של עולם, כדי, הוא לא יכול להתעלם מזה, כי הקיר שלנו נפל שם. עד כדי כך, זה... הוא היה מאוד, ממש, מאוד מיוחד, אבא שלך. מאוד מאוד. אני מבינה שכבר כשאתם בג'אדו הוא כבר מבוגר, הוא כבר לא רואה טוב. בדיוק. אתה היית מהילדי הזקונים, נכון? בדיוק. מהקטנים. כן. האנגלים מגיעים. שמחה גדולה. איך האנגלים מתייחסים אליכם? הם לקחו את האנשים היהודים. הם הבינו מה עבר עליכם? אני לא חושב.
לא חושב ש... אולי אני לא התעניינתי בזה, כי עולמי היה אחר. יכול להיות שמי שזה מבוגר, זה תלוי באינסטנציה שלו. אנשים עסקו במסחר. בהתחלה היה לי אח גדול שהוא ניסה הכל, שהוא ברח הראשון. ניסה הכל, אז היה ממלא בקבוקים, שם עם לבל כזה, תווית, ושם כל מיני דברים מוכר לחיילים. האנגלים, אתה מדבר על... לאנגלים, אוסטרליה. רגע, האנגלים מגיעים, משחררים אתכם, מחזירים אתכם הביתה באמת? מאיפה? מג'אדו? כן. אתם חוזרים הביתה לבנגזי? חוזרים, להגיד, חוזרים הביתה זה לא מילה, כי לא בית. אין בית. הבית הרוס מהפצצות. אז לאן חוזרים? חוזרים למקום הזה, משקמים אותו לאט לאט. לאט לאט משקמים? כן. עכשיו, לא כל המשפחות חזרו שלמות. אמרת שהייתה תמותה גבוהה. כן. זאת אומרת, הקהילה חוזרת ומרוסקת. בדיוק. האבא שלי אמר לי, אתה תלך לבית ספר ללמוד. היה בית ספר שם, תלמוד תורה. אחרי שחזרנו מג'אדו, עם הרבה ניסיון של החיים. כאלה וכאלה. והיו שם יהודים, חיילים יהודים מארץ ישראל, מהבריגדה. יש פה ספר. הבריגדה היהודית. כן, יש פה ספר לבריגדה. והכניסו אותי לאיזו כיתה, הגבוהה ביותר זה כיתה ד' נדמה לי, לפי הגילים נדמה לי. אבל גם בגילי היו. יום אחד נכנס מורה לאנגלית. זה היה בית ספר אנגלי עכשיו. לא, לא, בית ספר של הקהילה. של הקהילה, בית ספר יהודי. יהודי, כן. כן. נכנס המורה לאנגלית שהוא מקומי. לפני שהוא נכנס, ידעתי שהוא נכנס, כתבתי על הלוח באותם הימים, If you speak slowly, I might understand you. הוא נכנס, מי עשה את זה? איפה כנראה שהילדים עוד לא יודעים לכתוב אות אחת או משהו, פתאום רואה שלא שלם. הוא חכה ואני פחדתי להגיד לו, עד שעזתי להגיד לו. פחדתי, אולי מה הוא... הוא שאל בצורה כזאת שזה מפחידה. ואחר כך הוא לקח אותי למנהל, והכניס אותי לכיתה אחרת, שם היו ארבע בנות, בנות 18-20, ועוד בחור אחד. אמר, פה אתה תלמד. מה זה פה? סמינר למורים. אני ילד, מה סמינר למורים? אתה פה תשב. כבר למחרת נתנו לי טיוטר כזה מדריך, שהוא היה צמוד אליי. הוא לימד בכיתה א', הוא משב על ידי ותראה. לימים נתן לי שאני, והפכתי להיות, קראו לי מורה קטן הכיסא גדול, ככה קראו לנו. עד היום קוראים לי מורה קטן, היה כיסא גדול. אבל איך ידעת ככה אנגלית? ומאיפה ידעת לכתוב את זה על הלוח? מי לימד אותך? לבד. לבד למטה? לבד. אני מאוד סקר לדעת. אז פשוט קלטו את הכישרון שלך, ואמרו, יאללה, נעשה אותו כבר מורה. נכון. וסיימתי את הסמינר. אבא שלי, באתי להגיד לו, תשמע, סיימתי את הסמינר של שנתיים. הוא אומר לי, אני לא אסלח לך אם אתה תעסק בהוראה. עשרות שנים עסקתי בהוראה. אני אומר, כי לא הייתה לי ברירה. כשעליתי לישראל והלכתי לצבא, כבר גילו שאני מורה לעברית, לקחו אותי שני. הרמת החיילים שלא ידעו, לא הייתה הבנה בין שני. פה ושם הלכתי למחנה עולים, בעין שמר שם. זה כבר בארץ, תכף נגיע לעלייה לארץ. בוא נחזור רגע לתקופה של אחרי המלחמה. אתה מהר מאוד נכנס חזק ללימודים, לומד, מלמד, הכישרון שלך מאוד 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 ברור. האם אתה זוכר אחרי המלחמה אנטישמיות בבנגזי? אחרי, אוקיי. זה היה תלוי מה החדשות שבאות מישראל. ברגע שנודע ש...
משהו, החליטו על הקמת מדינת ישראל, הם בטריפולי, עיר הבירה, שם שחטו. היו פרעות ממש. פרעות ושחטו ושרפו ולקחו בנות, חתכו להם את החזים, נתנו לידים משחק כדורגל. זה נראה לה. גם בבנגזי היו מקרים של אנטישמיות כזאת? לא. לא, שלא היה, אנחנו היינו מעט. היינו מאז. אבל ידענו שיקרה משהו, דבר כזה. עלו, זה כמעט בטוח. ערבי אחד עבר ברחוב ושאל אותי אם אני רוצה לקנות אקדח. שילמתי לו כסף, אני לא חסר אז. לקחתי את האקדח, נתן לי 3 כדורים. אבא שלי אמר, מה אתה עושה פה? מה? אני רואה שלוקחי, מישהו ייקח את אחותי זאת. אני יורה בו כדור אחד, אני יורה בה ואני יורה בעצמי. אתה רוצה את זה? המצב היה קטסטרופה. אני סיפרת קודם על המפגש עם חיילי הבריגדה. איזה רושם הם עשו עליך, חיילי הבריגדה? זה משהו, משהו מארץ ישראל. מה זה? אין מילים בפי. כל חתיכת נייר שבא מישראל הייתה בזה קדושה. מה? אין מילים, אין מילים. לשמוע את השפה העברית, את השירה העברית, אתה רואה את הדגל העברי. הכל יחד, השירה של כל הילדים ביחד. מה לגבי פעילות ציונית אחרי המלחמה? מתחילה איזו התארגנות ממש מאורגנת או שלא ממש? קשה להגיד. זה היה בחשאי, בהסתר, מפגשים פה ושם, אבל לא... למה בחשאי? כי פחדו, ערבים. אתה סיפרת קודם שלא כל חברי הקהילה גורשו לג'אדו. כשאתם חזרתם מג'אדו, אלו שלא גורשו, הם התעניינו במעבר עליכם? אתם סיפרתם להם? הם הודיעו לשלטונות שהם היו במחנה ריכוז, עד היום מקבלים רנטה מגרמניה. למרות שלא היו. אבל אני לא צרה עליהם. לבריאות, שיהיה כבר. השאלה, האם הם התעניינו, האם אתם סיפרתם מה עבר עליכם במחנה? אתה סיפרת למישהו שם שלא היה איתך? אני לא יכול לדבר איתו. אתה לא יכולת לדבר על זה? לא. למה? מפני שהם שייכים מצד אחד ואני מצד השני. אתה אומר מי שלא היה שם לא יכול להבין? מתי אתם מבינים איזה שואה גדולה הייתה באירופה? על המחנות, על אושוויץ, מתי זה מתחיל להגיע למודעות? כמו שאמרה אשתי, היו תקופות שהיו באים אלינו או בודדים או קבוצות מאירופה במטרה להגיע לפלסטינה. אז לא קראו את ישראל פלסטינה. ויהודי בא ליהודים. עד שבאה קבוצה גדולה של 300 150 זוגות בלי ילדים, הכניס אותם לבית הכנסת, ואבא הרביץ נאום ואמר, רבותיי, אלה, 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 כל אחד מכם לפי יכולתו ייקח זוג או שניים או שלושה אליו הביתה, לפרנס אותם, לישון והכל. אנחנו לקחנו 3 זוגות, יהיה בבית גדול. היו גם בודדים שבאו. מאיפה הם הגיעו? אה? אתה יודע מאיפה הם הגיעו? מפולין, מגרמניה. 300 אלה הגיעו מגרמניה. זאת אומרת, אלה יהודים שעברו ממש את השואה בצורה קשה? אני לא יודע אם הם טעמו את השואה, אבל ברחו. Okay. ברחו, הגיעו אלינו. אחד מהאנשים האלה, בשנת 49, דופק בצריף, שהיה לנו צריף בפתח תקווה, ההורים היו שם ואחותי שם, בלילה דופק,
הוא אומר, אני אברהם, אברהם, אני אברהם גליקשטיין, אני אברהם גליקשטיין. מה זוג זקנים, מסכנים, אומרים בלילה יהודי אחד, אני אברהם גליקשטיין. בקיסו אומר, איפה אמיליה? כאן נראה, כשהוא היה אצלנו, התאהב בה, והוא שמע שהמשפחה שלי עלתה ישראל, אז ודאי גם אמיליה זאת שהייתה, כיוונה את הרובה לחזה שלה. ראה אחות קטנה יותר ממנה, שושנה, הוא אומר, אני אקח אותה לאישה. התחתנו, הביאו ילדים. אנחנו לא ידענו. לא ידענו שהתחברו ביניהם ושמרו על קשר כנראה, או שכיוון כקשר. דברים שהם... מתי אתם עליתם לארץ? באיזה שנה? אני עליתי ב-48. מה גרם לך בעצם לעלות? דווקא ב-48. זו שאלה שאני יכול לתת למישהו סתירת לחם מצלצלת, כי שאלה כזאת לא שואלים אותי. זה היה לא החלום, לא... מעבר לכל הדברים האלה, השאיפה הגדולה ביותר לצאת מהגולה הזאת ולצאת לפה. המלחמות, הרעב, הרדיפות ומחנה ריכוז וכל זה. תוציא אותי כבר, ואת אומרת לי, למה עליתי ב-48? אני רוצה להגיד לך, בשיא הזה של הגלות, אחי הקטן אומר לי, ניסים, אנחנו יכולים לנסוע לאיטליה. יהודי שיכול לנסוע, לצאת מלוב, שוחטים אותו במקום. במקום. הערבים לא יתנו לו בכלל. בכלל לא. ולא בחלום. לימים אני מקבל מברק מרומא. הגעתי לרומא. אך יותר קטן, הצליח, שמי זה היה מדהים אותי. מה התברר? שהיה ערבי פלסטיני, אני מדגיש, ערבי פלסטיני, הוא עבד בממשלה, במחלקת ההגירה, והוא הנפיק דרכונים לכל מי שישלם לו. שילמתי לו, נתן לי. שאני יכול לנסוע לאיטליה ללימודים, לא לישראל. סגרנו מזוודות, עלינו, עברנו. מבנגאזי לטריפולי הוריד אותנו הערבים השוטרים, תפתח את המזוודות. כך, יאללה, בסדר, יאללה, תעלה. באחת המזוודות שמתי שם זהב וכסף בדולרים, מה שאתה רוצה. כל מה שהיה לי. והוא חתם שכאילו יש לי בגדים, ברשימה. מי שמבין מזה, אז הוא אומר, הלאה, יש אישור. אבל רצו לפתוח, תפתח. הגעתי לטריפולי, ואני חושב, אני רוצה להגיע לקונסוליה איטלקית, שיתנו לי להיכנס לנסוע לאיטליה. התעכבתי, הייתי בית מלון. דרך אגב, כשבאתי לאבא שלי ואמרתי לו, אבא, יש לי אפשרות לעלות לישראל. הוא אומר, בתנאי אחד, תיקח את אחותך. תיקח את אחותך. אז לקחתי אותה איתי לטריפולי, משם כמובן לנפולי, אבל לקחנו הרבה זמן. אני שיחדתי את המזכירה של הקונסול, שיחדתי אותה בשביל לקבל. הייתה לי אפשרות לשלם. זאת אומרת שאתה עולה לישראל דרך איטליה, כן. נכון? ב-48 אחרי שקמה המדינה? אני עליתי בספטמבר כשהמדינה הייתה במאי. זאת אומרת כבר אחרי קום המדינה. כמה שלושה חודשים. עם אחותך אתה עולה? כן. וההורים בינתיים נשארו בלוב? בדיוק. מתי הם עלו? 49. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, מזכיר לי את ההורים שלי. בנסיגות האלה של הצבא הבריטי, הנסיגה האחרונה של הבריטים,
אני הייתי בעיר, לא בכפר, וראיתי אנשים קופצים, עולים על המסעיות צבאיות, כדי לברוח מלוב בכלל, להגיע למצרים, לישראל. והייתה אחותי איתי, עלינו על המסעית ונכנסת, והיא נכנסה לקבינה ואני הייתי מאחור. ואנחנו נוסעים, נוסעים, הגענו לסלאווי, המקום השני שגרנו בו עם חושות ערביות. הכביש מבנגזי עד למצרים, כביש סרגל ישר, כאשר הבית איפה שגרנו חושה אולי 200 מטר מהכביש, מי שאני רואה בלילה על הכביש, עומד אבא ואמא. עומדים ככה שוב זקנים. ואני ראיתי שהם עומדים שם, אמרתי, מה יהיה איתם? כולם ברחו וגם אני אברח. אמרתי אחותי, בוא נרד. וירדנו, כי התמונה הזאת שראיתי את אבא ואמא. לא רצית להשאיר אותם לבד. וככה יצא לי להיות כאן בג'אז. אם היית בורח אז, לא היית מגיע לג'אז? לא רוצה לחשוב. לא רוצה לחשוב. בוא נחזור לעלייה. אתה עולה לישראל, כבר מדינת ישראל הצעירה מאוד. איפה אתה נקלט כאן? איפה? ישר למחנה צבאי. מהאונייה, מחנה צבאי. ישר גייסו אותך? בטח, מהאונייה. שוטרים עמדו בכבש הזה של האונייה, ישר לאוטובוס שין גימלים. אתה ידעת שזה מה שיהיה, שישר תגויס לצבא? באתי להילחם. זה המשך החלום שלי. ואחותך? אחותי בעיה. אחותי לא רצתה להתגייס. אמרה, אני בתת של רב, פתי, פתה, פתי. אמרו לי, אם ככה, אז לא נותן לך עבודה. היה לי אח הראשון, היה גם באיזה צריף עלוב ברמת גן, חוף שמחון שם היה אחר, שדוחפת אותו לכל מתפוטט, עם איזה 7-8 ילדים קטנים, חולים ויפים, ונכנסה לשם ונשארה שם. ואתה, איפה גייסו אותך בצבא? מה עשית בצבא? פלמ"ח. בהתחלה בפלמ"ח? אמרו לי, פלמ"ח, פה לא מקבלים חופש. או פקק לכל מיני חורים. אתה בסופו של דבר נקלטת כאן בארץ. ברוך השם. ומאוחר יותר הקמת משפחה. מה השם של אשתך? ניצה. ומה שמות הילדים שלכם? יוסף, רחל, מאיר, עודד. אתה סיפרת על הילדים שלך, מה עבר עליך בתור נער בג'אדו? מה עבר עליכם בכלל במלחמה? זה היה נושא מדובר בבית? אשתי לא נתנה לי לדבר איתה. הם לא ידעו כלום? היום אתה רוצה שהם ידעו? אתה חושב שזה חשוב שהדורות הבאים ידעו? הילדים, הנכדים שלך, אתה רוצה שהם ידעו? אמרתי לך שאני התנדבתי לתת פעם בשבוע. פשוט אני רוצה שידעו. אני רוצה שהילדים הקטנים האלה ידעו מה היה, שאולי ילמדו לקח, אולי זה יעזור להם. אולי זה יחזק אותם מבחינה. כשאתה רואה היום מה קורה למשל בלוב, כבר כמה שנים יש שם בלגן מאוד גדול, איך אתה מתייחס למה שקורה שם? מגיע להם. מגיע להם. זה מה שמגיע להם. אני מבינה שאין לך געגועים לשם. חס ושלום, כללת, כללת אותי עכשיו. געגועים? לגיהינום? מי עושה דבר כזה? יש עוד משהו שאתה רוצה להוסיף על העדות הזאת לפני שנסיים? אין לי את הכוחות.
אני אבקש ממך אז לסיום לומר כמה מילים לדור ההמשך. מה אתה רוצה לאחל לילדים, לנכדים, לנינים? מה אתה רוצה לאחל לכולם? שיהיו חזקים, שיהיו נאמנים למולדת, שיחנכו פה את הרוח לדורות הבאים. אני מאוד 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 מודה לך. היה מאוד מעניין, מאוד מרגש. יישר כוח גדול. זו תמונה משפחתית לפני שעברנו לבנגזי, ואני הייתי בן כמה חודשים אולי, הקטן ביותר שם, עם המשפחה שלצערי הרב כמעט כולם אינם. בעצם רואים פה את אבא שלך, את אמא. אחות הגדולה שנפטרה בין הוריה, אחות פה למטה, זה שכיוונה את הרובה לחזה של החייל. של החייל. זאת היא עדיין חיה, זה שעל ידה. הבחור מאחור, זה הוא נפטר. בעצם זהו זה. תמונה של אבא שלי. שמו? הרב יוסף ג'אן. התמונה הזאת הגיעה אליי במקרה, דבר לא יאמן. אני הייתי ילד, כרגיל אני חיפשתי איפה שיש חיילים גרמנים, לא מתוך אהבה אליהם, אלא אני חיכיתי שיוכלו ושיתנו לי את השיריות של הלחם. ורואים אותו שם, הקיצונים בצד שמאל. ושם היו גם ערבים, שם שחורים, ושני חיילים גרמנים מהוורמאכט. מי צילם את התמונה? שאלה טובה. חייל גרמני. אחי, זיכרונו. התמונה הזאת רואים קבוצת אנשים, ואני בתוכם, פשוט מורים מהבריגדה, והמורים והתלמידים של הסמינר למורים, שקראו לו סמינר למורים, ואני הייתי יחד איתם. איפה אתה פה? עם ה... בקיצוני בצד ימין. למטה? הקדמי, כן. רואים אותי עם כובע כזה. התמונה למעלה רואים אבא שלי, עם עוד רב אחד וראש הקהילה, ומשה שרת, אז קראו לו משה שרתוק. הוא בא אלינו בצורת אינקוגניטו, שהאוכלוסייה המקומית לא תדע על בו בכלל, באישור הצבא הבריטי כמובן, הוא בא לראות את הקהילה. הוא היה נכנס גם לכיתה שלי שאני לימדתי, כמעט בכל הכיתות נכנס והצטלם משה ביחד. למטה רואים אבא שלי עורך נישואים, חופה וקידושין, לבנות מקומיות, שבעצם כאילו חיתן אותם רק בשביל זה שיוכלו להגיע לישראל. ושם היו נפרדים מהבעלים וכל אחד לדרכה. זה היה מעשה גדול, ציוני, גדול, מדרגה ראשונה, גם הציל בנות. התמונה בצד ימין. פה על התמונה הזאת? אני לא רואה, זהו. היא אומרת, אשתי אומרת שאני והאישה וארבעת הילדים, שלושה בנים ובת. במסיבה של יום 50 שנות נישואים. 50 שנות. כן? זו התמונה, רואים בה אני והאישה, הילדים והנכדים. הילדים לא, רק הנכדים. רק הנכדים, בסדר. אין לך תמונה שלנו. זו התמונה משפחתית לפני שעברנו לבנגזי, ואני הייתי בן כמה חודשים אולי, הקטן ביותר שם, עם המשפחה ש... לצערי
הרב כמעט כל המנם. בעצם רואים פה את אבא שלך, את אמא. אחות הגדולה שנפטרה בין הוריה, אחות פה למטה, זה שכיוונה את הרובה לחזה שלה, חייל. של החייל. זאת היא עדיין חיה, זה שעל ידה. הבחון מאחור, זה הוא נפטר. בעצם זהו זה. תמונה של אבא שלי. הרב יוסף ג'אן. ניסים תהיה. התמונה הזאת הגיעה אליי במקרה, דבר לא יאמן. אני הייתי ילד, כרגיל אני חיפשתי איפה שיש חיילים. חיילים גרמנים לא מתוך אהבה אליהם. אלא אני חיכיתי שיוכלו ושיתנו לי את השיריות של הלחם, ורואים אותו שם, הקיצונים בצד שמאל, ושם היו גם ערבים שם שחורים, ושני חיילים גרמנים מהוורמאכט. מי צילם את התמונה? שאלה טובה. חייל גרמני. אחי, זכרנו. התמונה הזאת רואים קבוצת אנשים, ואני בתוכם, פשוט מורים מהבריגדה והמורים והתלמידים של הסמינר למורים, שקראו לו סמינר למורים, ואני הייתי יחד איתם. איפה אתה פה? עם בקיצוני בצד ימין. למטה? הקדמי, כן. רואים אותי עם כובע כזה. התמונה למעלה רואים אבא שלי עם עוד רב אחד וראש הקהילה ומשה שרת, אז קראו לו משה שרתוק. הוא בא אלינו בצורת אינקוגניטו, שהאוכלוסייה המקומית לא תדע על בו בכלל, באישור הצבא הבריטי כמובן. הוא בא לראות את הקהילה. הוא היה נכנס גם לכיתה שלי שאני לימדתי, כמעט בכל הכיתות נכנס והצטלמנו שם ביחד. למטה רואים אבא שלי עורך נישואים, חופה וקידושין, לבנות מקומיות, שבעצם כאילו חיתן אותם רק בשביל זה שיוכלו להגיע לישראל. ושם היו נפרדים מהבעלים, וכל אחד לדרכה. זה היה מעשה גדול, ציוני גדול, מדרגה ראשונה, גם הציל בנות. התמונה בצד ימין. כן, כל התמונה הזאת? אני לא רואה, זהו. היא אומרת, אשתי אומרת שאני והאישה וארבעת הילדים, שלושה בנים ובת. במסיבה של יום 50 שנות נישואים. זו התמונה, רואים בה אני והאישה, הילדים והנכדים. הילדים לא, רק הנכדים. רק הנכדים, בסדר. אין לך תמונה של אני? זה הנין שלי. אורי יוסף? שמו אורי. יוסף. אורי יוסף. קוראים לו אורי, לא רוצים לקרוא לו. קוראים לו אורי יוסף, ניסים, אתה טועה.